תזיזו את הראשים שלכם מפה, תזיזו, תזיזו את הראשים. יו. יו, חמוס ניקים. השבב גדים וטלעו ג'ונדי, טבען מן דאחל לדבאבה. انزل بس يا عم عن الجبل اسرائيل الله اكبر הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה. הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר. האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע כמותו.